ביטול תורה זה חטא. אז אין להם תחביבים, ואין להם סמארטפונים, ואין להם עיתונים, והם לא מנגנים על גיטרה, והם בקושי שומעים מוזיקה, כי כל דקה בסדר היום הסקפני הזה חייב להיות מוקדש לתורה. אבל זה לא נגמר בזה. זה לא נגמר בסדר יום מ-6 בבוקר עד 12 בלילה. זה רק מתחיל. כי יש פה גם חובה מנטלית. הם לא אמורים לשבת ולקרוא תורה או לשנן פסוקים וזהו. משהו מנטלי חייב לקרות להם בפנים כדי שזה יעבוד, כדי שזה ייחשב לעבודה רוחנית. זאת אומרת שבכל רגע ורגע מהיממה, הם מחויבים להתרגש, הם מחויבים להרגיש, הם מחויבים להעלות את הקדושה שבתורה למעלה, ומשם זה יורד חזרה אלינו כסוג של שמירה. הם בעצם תופסים את עצמם כ-Night Watchers, האנשים ששומרים על הקיום העולם שהוא רוחני בבסיסו, כדי להוריד שפע וביטחון לעם ישראל ולעולם כולו מלמעלה. כמה יש להם על הכתפיים? שימו לב. גם זה בשלב מסוים לא מספיק. המטרה שלהם היא שהעולם הגשמי לאט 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 ילך וידהה, ובמקומו העולם הרוחני ילך ויהפוך ליותר ויותר ברור. אנחנו מדברים על זה שהם צריכים לעבוד על הנפש הארצית שלהם, על התשוקות שלהם, על הפחדים שלהם, לגרום להם לדהות, ובד בבד להרים את הנפש האלוהית שלהם. בסופו של דבר, אני כבר מסיימת, אדוני יושב ראש. בסופו של דבר, בסופו של תהליך, מגיע רגע קסום שבו הם הופכים לצדיקים. וצדיק זה אדם כמו ניאו במטריקס, לאוזן החילונית. זה אדם שמסתכל על המציאות וכבר לא רואה שולחן או כיסאות או אולם. הוא רואה כבר רק רוחניות. האנשים האלה הם הכתר שלנו. האנשים האלה הם הנצח שלנו. האנשים האלה משמרים את היהדות שאבות ואבות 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 אבותינו. אז אני רוצה לומר להם, כל תמיכה שאפשר לתת להם, המדינה חייבת לתת, ואני אעשה הכל כדי להבהיר לציבור החילוני את הגדולה האינסופית של תלמידי החכמים בישראל. תודה.